רובי בר-אלי וגדי טאוב חופרים. שלום לכם, ברוכים הבאים לעוד פרק של אבי בר-אלי וגדי טאוב חופרים. שלום אבי בר-אלי. חפרנו על הרוע, חפרנו על הלאומיות. בואו נחפור בערוגות שבהן אנחנו מתפרנסים, שזו האקדמיה. נחתור תחת פרנסתנו. כן, בואו נחתור תחת פרנסתנו, בואו נימנע מדיון ישיר במקומות עבודתנו, אבל קרה משהו לאקדמיה, ואני חושב שאתה יודע, כל מי שמסתכל על החדשות אומר, המוסדות שהתחילו כאמונים על ערכיה של הנאורות, עכשיו מלמדים סטודנטים כך שלסטודנטים האלה נראה שלהפגין עבור החמאס זה לגיטימי. כן, הרבה אנשים אמרו שמה שקורה באוניברסיטאות בארצות הברית, במיוחד גם קצת באירופה, בארצות הברית זה ממש קיצוני, מזכיר מאוד את מהפכת התרבות, שסטודנטים באים עם מהפכת התרבות בסין. בסין, כן, מהפכת התרבות, כן, באים עם עם אמיתות בגרוש שהמרצים סמכותיים מכרו להם, ועולם שחור לבני מטופש וברמה מאוד נמוכה, הרמה האינטלקטואלית היא נורא נמוכה, זאת אומרת, זה מה שיוצא מ-MIT אלוהים ישמור, מהרווארד. זה העניין. מעבר לכל מה שראינו עם הנשיאות האוניברסיטאות האלה, שזה תלוי בג'נוסייד של היהודים, זה הוא תלוי הקשר אצלן, שזה חשוב מאוד, כמובן, אנחנו רואים שהשפל המדרגה האינטלקטואלי שיוצא מהאוניברסיטאות האלה, ממש, זאת ירידה תרבותית מדכאת. וזה גם משליך עלינו, אתה אומר הרבה פעמים, אני שמעתי אותך אומר בכל מיני הקשרים, שאנחנו חייבים להיגמל מהכפיפות של האקדמיה הישראלית לאקדמיה האמריקאית, אז בוא נסביר, אתה גם בתפקידי ניהול באוניברסיטה, בוא תסביר, למה כוונתך כשאתה אומר הכפיפות? כל הליך שהוא, שאנחנו יכולים לחשוב עליו באוניברסיטה, מינוי של חבר סגל, קידומים של חברי סגל, פרסום בכתבי עת, פרסום בהוצאות לאור, כל ההליכים המשמעותיים, כולם נתונים למה שנקרא שיפוט בידי עמיתים, והאוניברסיטה בעצם מוסרת חלק גדול מהשיפוט הזה, בידי האוניברסיטאות האמריקאיות, בעיקר האמריקאיות. כן, זאת אומרת, אם אני רוצה למלות חבר סגל לאוניברסיטה, שעוסק במדעי היהדות, או שעוסק בכל מקצוע. במקרה שלך, בהיסטוריה של מדינת ישראל. אני חייב לקבל את החותמת הכשרות של פרופסור זה וזה מאוניברסיטת ג'ורג'טאון. בלי זה, וגם לפני, אם אני רוצה למנות אותו, הוא גם חייב ללכת להכשרה. כולם צועקים שם נגד האנשים, נגד הקצינים, נגד שליחת הקצונה הבחירה שלנו לווקסנר, קרן וקסנר שם בבית ספר על שם קנדי. כל מי שרוצה להיות חבר באקדמיה הישראלית, חייב לעבור, גמר דוקטורט, חייב לעבור פוסט דוקטורט בארצות הברית, בארצות הברית בעיקר. כלומר, שולחים לשמה את המועמדים שלנו, אנחנו מקבלים אותם, אם אנחנו מקבלים אותם, אנחנו צריכים לקבל חותמת כשרות מהמקומות, מארצות הברית נניח ככה. כל מאמר, אם אתה מפרסם בכתב עת בעברית, זה פחות נחשב מאשר אם אתה מפרסם בכתב עת באנגלית, וזה אומר גם על מקומות שאנחנו, לימודי מדינת ישראל, אנחנו במרכז, אם אני מסתכל מהעשרה גרוש שלי, אנחנו המרכז העולמי בחקר מדינת ישראל. אף אחד לא מכיר את העניינים טוב מאיתנו. טוב, כמובן, נניח שהיית אומר, אוקיי, נשמע גם דעה של אחרים. לא, זה לא רק זה. זה כפיפות. האוניברסיטאות הישראליות כולן, באופן קולקטיבי, אני לא חושב שאני מפריד בזה, הכפיפו את עצמם אינטלקטואלית וארגונית בעצם, לממסד האקדמי האמריקני. אני כשהייתי מרצה צעיר ורק הגעתי, לקח אותי מרצה ותיק וחכם ארוחת צהריים בבית מיירסדורף, איפה שהמועדון של הסגל, ואמרתי לו שאני מאוד מודאג מזה שכל כך הרבה אנשים באוניברסיטה, אנחנו מדברים על תחילת שנות 2000, הם פוסט-ציונים, אמר לי, זה לא נכון, הם לא פוסט-ציונים, אמרתי לו, תסתכל מה כותבים, תראה מה זה, אמר לי, זה לא שיש להם עמדה, אמר,
כתבי העת בחול, הם הכל אדוארד סעיד, הכל לימודים פוסט-קולוניאליים, הכל ישראלי קולוניאליסטית, אז הם צריכים להתקדם, אז הם כותבים מאמרים, הם יודעים לאן זה הולך, הם יודעים מי יהיה שם לשפוט אותם, אז הם מתיישרים לזה, זה בכלל לא עניין אידיאולוגי, הוא אמר לי. זה סיפור של עבדות מכוערת, אני רואה שזה סיפור מפורסם, גם כאן היה באזור השנים האלה, של פרופסור, אני לא אנקוב בשמו, ששלח, ולא אגיד לך מאיזו אוניברסיטה, אני לא רוצה לזהות אותו, ששלח, נדחה לו מאמר, לא זוכר איך זה התפרסם, בדרך כלל נדחה לו מאמר, והם כתבו לו כל מיני נעינים שחשפו את העמדה האנטי-ישראלית, אנטישמית או אנטי-ציונית, תבחר מה שאתה רוצה. אז הוא כתב להם תשובה שזה לא נכון, אתם לא מכירים אותי, אלה השקפות שלי, ואני כזה וכזה וכזה, וכתבתי כאלה כאלה, דברים כאלה וכאלה. אני לא זוכר איך זה התפרסם. לפעמים, זה דלף. אבל בוא, אבל לא, לא, אני לא רוצה לעזוב את זה, אני, בלי להיכנס לשאלה מי המרצה. יש, תראה, הולך פה דבר מבני. נכון. האווירה בחול הולכת ונעשית יותר ויותר אנטי-ציונית. עכשיו, כנגד המלחמה בעזה, זה עוד מתגבר. זה מציב את האקדמיה בעמדה שבה המרצים נמצאים במלכוד מבחינת התמריצים שלהם. התמריצים שלהם, בחלקם, אומרים להם, לבקר את ישראל ולהתכחש לה ככל היותר, כדי להימלט מהחרם האקדמי. בתקווה שאם אתה מצטרף לרוח האנטישמית, אין מה להגיד, אז אולי האנטישמים יהפכו אותך ליוצא דופן, כמו בדיוק בדוגמה שהבאת. זאת אומרת, ככל שישראל נכנסת לבידוד יותר גדול, באקדמיה, אני לא אומר שזה קורה, אבל התמריץ באקדמיה הוא להפוך עוד יותר ביקורתית על ישראל, שלא לומר בשוליים, אנטי-ישראלית. זאת אומרת, אנשים עם עמדה של אופר כסיף, אולי יכולים לקבל, לעקוף את החרם. אני אגיד לך יותר, אם לא יעשה שום דבר נגד העניין הזה, אז זה מה שיקרה, אתה אומר שזה לא קרה, זה יקרה. זה יקרה ממש, זאת אומרת שאנשים ינקטו עמדות בענייני האקדמיה הישראלית, הפרופסורים באוניברסיטאות הישראליות ינקטו עמדות בענייניה של החברה הישראלית, לא לפי השאלה, מה הכי טוב לחברה שבתוכה הם פועלים ולה הם מחויבים והם צריכים לתת לה שירותים רפלקטיביים ואינטלקטואליים? לא, הם ינקטו עמדות שמוכתבות להם מבחוץ, באופן שבו תיארנו אותו בצורה סכמטית קודם, שזה התפתחות מאוד מסוכנת. עכשיו, מה הם אומרים לי בדרך כלל שאני אומר להם? אני אומר את זה במוסדות של האוניברסיטה שלי, מה הם אומרים לי? אתה רוצה שאנחנו כולנו נהיה פרוצות שמפרקסות את עצמן, שכל אחד, אנחנו נהיה איזה ביצה קטנה שמטפחת את עצמה, אתה לא רוצה, האוניברסיטאות בחול, האוניברסיטאות האמריקאיות, האוניברסיטאות האליטה האמריקאיות, או בכלל המערכת האקדמיה האמריקאית, זה נחשב ביניהם תו תקן, הם לא, המחשבה שלנו היא כל כך עבדותית, שהם בכלל לא יכולים לחשוב על איזושהי אפשרות אחרת, אלא שאנחנו נעמוד למבחן של הרבנים, של מועצת רבני האקדמיה האמריקאית. אבל תראה, זה הולך להתנגשות, מפני שאם התמריץ הוא להיות יותר ויותר אנטי-ישראלים, וישראל יותר ויותר במצוקה, בסוף יתחילו להתעכל בהצעות כמו הצעת החוק הזאת, להתחיל למשל, לא לתת משרות למרצים שנתחיל מהסתה לטרור, ואחר כך, מפחדים שזה יגיע אנטי-לאומיים, בעלי עמדות אנטי-לאומיות שחלקם לגיטימיות, ובסוף יהיה גם אסור לבקר את הממשלה. זאת אומרת, ככל שהאקדמיה תהיה יותר קיצונית, ככה הציבור שמממן את האקדמיה, יאבד יותר ויותר את הסבלנות שלו. נכון. לאקדמיה שתוקפת אותו, שמספקת אחר כך חומר להג, שעושה כל מיני דברים שפוגעים באינטרס הישראלי. זה מה שאמרנו על בגץ. מה שאמרנו על בגץ, בסופו של דבר, ימשיך להתנהל בהתנהלות, ימשיך לנסות להכתיב מדיניות לציבור הישראלי, בסופו של דבר יקום עליו, וזה עוד לא נגמר הסיפור הזה. כך יקרה גם האוניברסיטאות. אני מתנגד להחלטה, להצעת החוק הזאת על הסתה לגזענות. יש חוק של המדינה, אני חושב שהטענות של אקדמאים כנגד החוק הזאת צודקות. יש חוק של המדינה נגד הסתה, מי שמסית, לא משנה אם זה באוניברסיטה או בצעקות במגפון, בהפגנה, מי שמסית לאלימות, לטרור, צריך להיענש ולהיבלם, להיבלם. בכלל לא צריך להטיל את זה. לא צריך חוק מיוחד. אבל זה קורה, ההצעה הזאת, כמו שאתה אמרת, מפני שהאוניברסיטאות, אין להם מנגנון פנימי, של ויסות פנימי, שיהפוך אותם לאוניברסיטאות של ישראל. הן בנויות עקרונית, מבנית,
בדברים, בסגל האקדמי, בעניינים החשובים ביותר שמכתיבים את גורלו האקדמי, אינטלקטואלי והכלכלי גם, מדובר פה גם על קרנות, במיוחד במדעים, במדעי החברה והטבע, אבל במידה גוברת גם במדעי הרוח, יש קרנות שאתה צריך לקבל אותן כדי לעסוק במחקר, אז הוא תלוי לא בחברה הישראלית, אלא מחוץ לחברה הישראלית, אז זה יקרה כמעט בלי משים. עכשיו, צריך לזכור, וזה מה שהחברים שלי באוניברסיטה שאומרים לי, מה אתה לא רוצה, אתה רוצה רק שרק אנחנו נשפוט אותם, צריך לזכור שהמערכות האוניברסיטאיות במערב, הם עצמם נמצאות במשבר התנוונות חמור ביותר, זה מה שפתחנו בו. זה לא סתם קורה שהחמאס משתלט שם על חמאס וגרורותיו בני פנה, והדומים לו, משתלטים שם על ה... אז תראה, במסלול אחד, נגיד, האוניברסיטאות כפופות מוסדית לאנשים האלה, יאמצו יותר ויותר את העמדות שהובילו להפגנות של החמאס, בסופו של דבר, לא רק שתהיה חקיקה שתתערב באקדמיה, אלא גם אנשים יגידו, לא על חשבוננו. תעשו את זה, לא על חשבוננו. כמו שקורה עכשיו, תראה, יהודים אמריקאים, שתומכים באוניברסיטאות, האוניברסיטאות נשענות גם הרבה מאוד על פילנטרופיה. אז היהודים אמריקאים, אנחנו שולחים את הילדים שלנו לאוניברסיטאות, באוניברסיטאות האלה, הם לא יכולים לחצות את הקמפוס עם כיפה, כי התנכלו להם בהתקפות אנטישמיות, אז נפסיק לממן את זה. האם יגיע הרגע שגם המדינה תגיד, אנחנו לא רוצים לממן את הדבר הזה, זה פוגע בנו. במידה רבה כבר אנחנו עומדים בפני הדבר הזה. אנחנו עומדים בפני הדבר הזה. נכון שקיש מקים פה עוד אוניברסיטה. עוד אוניברסיטה בשמאל. כן, במידה לא מעטה, כן. אבל זה ממשמש ובא, זה ממשמש ובא, והעימות, תראה, צריך להוסיף פה לכאן עוד דבר אחד. חלק גדול מהאקדמיים, מדעי החברה והרוח, הם פוליטיקאים מתוסכלים. הם אנשים שהם עוסקים בעניינים אקדמיים אינטלקטואליים, אבל יש להם תשוקות פוליטיות חזקות, רבים מאוד מהם. אז, והם לא, הם פוליטיקאים מתוסכלים, חלק, אני, תחשוב, תעביר בראשך את האנשים שאתה מכיר, ותראה כמה שאני צודק. הם בעצם היו רוצים להיות, לעסוק בפוליטיקה. אז הם הופכים את האוניברסיטה למפלגה. כל הרשתות, כל המרשות, המיילינג ליסטינג למיניהם, האקדמיים, זה הרי דיונים מפלגתיים. אתה יודע, אקדמיה, אני לא זוכר כבר את השמות של הרשימות תפוצה הזה. הדיונים שלו זה דיונים בין חברי, אני הרי היסטוריון פוליטי, זה נראה לי כמו דיונים בין חברי מפלגה פוליטית, מרכז פוליטי. זה נראה כמו דיונים של הוועדה הפוליטית של מפאי. איך זה קרה? איך, תראה, כי כשאני כתבתי פעם ראשונה על פוסט ציונות, המרד השפוף, יצא מתוך משבר הפוליטיקה זה קרה. ב-97. אמרו לי, זה דבר שולי בחייך, אתה מתרגש כמה היסטוריונים חדשים, כמה סוציולוגים ביקורתיים, ברור שזה דברים קיצוניים ומופרכים, בסדר, אז באקדמיה צריך שיהיו גם דעות פרובוקטיביות, כן. מה הבעיה? בינתיים חל סחף, תראה, והסחף התחיל בארצות הברית והגיע אלינו, כשאני הלכתי לתוכנית הדוקטורט בהיסטוריה אמריקאית, באוניברסיטת רטגרס, היינו משהו כמו 35 אנשים במחזור, כן. תלמידים, חוץ משני אנשים, אף אחד לא היה מוכן להגיד אף מילה טובה על ארצות הברית. אף מילה טובה. והשניים שהיו מוכנים להגיד מילה טובה, זה אני וסטודנט יפני שעשה היסטוריה דיפלומטית. זהו. כל השאר רק ישבו שם, כי הם הבינו שזה מה שהם מצפים מהם. הם הבינו שהם צריכים להגיד, שאז עוד לא אמרו הומופובית לדעתי, אבל הוא שצריך להגיד שאמריקה היא שוביניסטית, והיא קולוניאליסטית, והיא אימפריאליסטית, והיא גזענית, והיא מיזוגנית, והיא אשמה בכל הרעות בעולם, מפני ש... זה הדבר שאותו מתמרצים, ומאז זה החמיר. זאת אומרת, אם הייתי, אני לא יודע, אם אני הייתי... בוא נחזור רגע לשאלה של מה שאתה אמר, איך זה קרה. כן. בוא נחזור לשאלה הזאת. אני, מעניין אותי מה אתה חושב. אני אגיד לך בקצרה מה אני חושב. אני חושב, ראשית, זה חולשה אינטלקטואלית. ושנית, זאת חולשה פוליטית, אני אסביר. חולשה אינטלקטואלית אל תוך מדעי החברה והרוח נכנסו לחוסר יכולת הדיונים במקצועות האלה, סוציולוגיה, היסטוריה, פסיכולוגיה, נכנסו לחוסר, איך קוראים לזה בלועזית, קריאות, הדיון נעשה לא קונקלוסיבי, שכחתי את המילה. הדיון קשה, זה נראה כמו, יפרחו, בהתחלה זה נראה כמו יפרחו אלף פרחים. אל תוך החוסר קונקלוסיביות של הדיון, חוסר היכולת להכריע בין אפשרויות, בשיח,
נכנס רלטיביזם, נכנס התפיסה שכל אחד והאמת שלו, ואז עם כל אחד והאמת שלו, זה פרלמנט, זה לא אקדמיה. ואז הפרלמנט הזה, יש בו מפלגה שלטת. זה תהליך אחד שקרה, ויש את המפלגות שליטות כל הזמן. יש לפעמים שינויים בזהות המפלגתית, או המצע של המפלגה האקדמית משתנה, כמו שאתה אמרת, לא דיברו קודם על מגדר כמו שמדברים עכשיו, אבל זה לא משנה, יש תמיד מפלגה שלטת. דבר אחר, תסתכל על זה מבחינה פוליטית, יש חולשה פוליטית. כלומר, אתה לא יכול באמצעות, אין שיח אידיאולוגי פוליטי יותר, מחוץ לאוניברסיטה. הוא לא קיים, העיתונות היא ירודה ביותר, המרכזי שיח, זה קורה רק באוניברסיטה. אז באוניברסיטה, היא נעשית יותר ויותר מרכז מפאי, או מרכז חירות. היא נעשית בסופו של דבר גם כמפלגה. כי היא באה, נכנסת לתוך ה... בהחלט לא מרכז חירות, אני יכול להבטיח. בסדר, אז לא משנה, היא לא רק מרכז מפאי, היא הרבה דברים. היא מרכז מפאי ומרכז חדש ומרכז מרץ. עזוב, לא, בסדר, לא חשוב. היא בסדר, אוקיי, עזוב את הימין ושמאל. חשוב מאוד, כי ההשתלטות היא של השמאל, אבי, זה לא חלק מהימין וחלק השמאל. זה שאלה מפני עצמה. מדוע יש דומיננטיות של השמאל על פני הימין, השמאל במובנים, והימין במובנים האמורפיים שאנחנו משתמשים בו, אוקיי. אבל אני עכשיו אומר לך שהאוניברסיטה נהפכה לדבר הירוד שאנחנו חווים אותו במדשאות ה-Ivy League בארצות הברית, מפני שהיא נעשתה למפלגה פוליטית, או לפרלמנט, נגיד את זה ככה, שבו יש מפלגה שלטת. זה מה שקרה שם, וזה קרה שם בגלל, וזה קרה בגלל החולשה של המערכת הפוליטית, של השיח הפוליטי האידיאולוגי, וזה קרה בגלל החולשה של השיח האינטלקטואלי, שמתפורר לכדי רלטיביזם, לכדי הכל הולך. שום דבר, אנחנו, אין לנו תקנים שאין לנו שיח ושיג עם מה שמחוץ לנו, אנחנו יכולים להכריע את הוויכוח בינינו, אנחנו מתווכחים על סוגיות מסוימות, לא אמרתי להכריע כמו שמכריעים בפרלמנט, בכל אופן, שהעמדות האינטלקטואליות רוכשות יותר השפעה כאשר הטיעונים שלהם יותר טובים, זה לא קורה באוניברסיטה. אז חלק ממה שקרה הוא שהתפיסה הפוסט-מודרנית שהתחילה להתייחס ליצור הידע, כאילו הוא מייצר את העולם, מה זה הרי הבנייה חברתית, אנחנו יוצרים את הסדר בעולם על ידי הדיבור עליו, זאת אומרת, איך נוצרים תפקידי המגדר בחברה, על ידי מחקרים שבהם אנחנו יוצרים ולא מגלים את היחסים שאנחנו רוצים לעצב בין המגדרים, או במילים אחרות, מפרקים ומרכיבים אותם. או יותר פשוט, אני אגיד את זה באופן הכי מובן, מכיוון שגברים שולטים ביצור הידע, או שלטו ביצור הידע, הידע שהם יצרו על מה זה גבר ומה זה אישה, באמצעות רפואה, באמצעות פסיכולוגיה, באמצעות סוציולוגיה, הידע שהם יצרו הוא ידע שמקבע את עליונותם. מהרגע שאמרו שהידע מייצר את העולם, האקדמאים העלו את עצמם מדרגת חוקרים לדרגת מחוקקים. עכשיו הם יוצרים את העולם, אז הם העבירו את עצמם למישור יותר גבוה, או יש שיגידו יותר נמוך, כי הם עברו מהמחקר לפוליטיקה. עכשיו מה שאני עושה זה מעצב את היחסים, אז עכשיו אני כבר, יש לי תפקיד הרבה יותר חשוב, אני עכשיו המחוקק, אני כשאני שם את העט על הדף, וזה יש לי אחריות לא לתאר את האמת ולא לתאר את העבר, אני יש לי אחריות כשאני כותב היסטוריה, לעצב מחדש את יחסי המדינה. ולכן אתה גם מבחן מוסרית, ולכן אם אתה חוטא, אז צריך להוקיע אותך, צריך להכניס פה את העניין המוסרי, ולכן השיח נעשה שיח שהרבה יותר מתאים למסדרים קתוליים, כנסייתיים ימי ביניים, מאשר למדע. בסופו של דבר, יש פה התנהלות כוחנית ביותר של אקדמאים. חוסר, אובדן כל חוש מידע, ואובדן כל בקרה. הם מדברים על, אנשים האלה מדברים על מחשבה ביקורתית, אבל אני הייתי אומר, זאת מחשבה בלתי מבוקרת לחלוטין, שום דבר שמבקר אותה. כל יכול ללכת שם. זאת אומרת, הכל מבחינה אפיסטמית, אבל לא הכל מבחינה מוסרית, כי דווקא מבחינה מוסרית השתלטה דוגמה אחת. זה, אתה יודע, אני אמרתי את זה מוסרנית. בהקשר של העיתונות, שהשילוב של הרעיון שאין אמת, הרעיון הפוסט-מודרני שאין אמת, יחד עם ביטחון גמור, בזה שאנחנו יודעים מה טוב,
הוליד, שמחברים את שני הדברים האלה, רישיון לשקר. או אם נגיד בשפה פילוסופית, רלטיביזם אפיסטמולוגי ואבסולוטיזם מוסרי, מוליד את זה שאין שום כבוד לאמת, ולכן בשירות, אני לא בטוח מה האמת הזה, העובדות אני יכול כאלה או אחרות, מה שאני אמציא, אבל מכיוון שאני בטוח מי רע ומי טוב, אז אני יכול לשקר לגבי מי שרע כדי לסתום לו את הפה. אל תעצור בנקודה הזאת, כי כבר יש לנו את הניסיון ההיסטורי של המאה ה-20. זה לא רק ניסיון לשקר, זה רשות לעשות מה שאתה רוצה, עיין המפלגה הקומוניסטית בברית המועצות. זה לא רק לשקר, אומרת שהיא הייתה ממלכת השקר, אבל היא גם הייתה ממלכת הדיכוי האולטימטיבי. עם רישיון אידיאולוגי לדיכוי, כי אתה יודע מה יהיה בסוף. אבל הם לא היו רלטיביסטים. אני, באמת, הם לא היו רלטיביסטים. הם לא היו רלטיביסטים, הם האמינו שיש אמת אובייקטיבית. נכון, אבל היא כל פעם מתחלפת באנציקלופדיה הסובייטית. לא, זה לא, כי זה לא האמת. האנציקלופדיה הסובייטית זה פרופגנדה. האמת האובייקטיבית זה שבסופו של דבר הפרולטריון ישיל מעליו את כל מדכאיו, וייסד בסוף הסוציאליזם. אולי, אבל בתווך יש ניהיליזם גמור, ניהיליזם הכרתי או קוגניטיבי גמור. הכל אתה יכול לעשות, אתה יכול להתחרט, אתה תמחק את מה שכתבת קודם, הכל הולך, אין שום רפלקט, להפך, זו דגישה בלתי רפלקטיבית לחלוטין. היא לא מודעת לעצמה, לא אומרת, אני פתחתי, חשבתי קודם ככה, עכשיו אני חושב אחרת. היא תעשה מחיקה לאחור. עכשיו אני לא אגלה שככה חשבתי קודם. אני לא... עכשיו טרוצקי לא יהיה קיים. אני ארצח. עכשיו טרוצקי לא קיים, אנחנו נוציא את העמוד של טרוצקי ונכניס, במקום, האנציקלופדיה הסובייטית הגדולה הייתה קלסר. היה אפשר לפתוח ולהכניס דפים, אז היה, כולם מקבלים הוראה, תוציאו, עכשיו מה זה עושה? לא תורה, אבל לא רק תוציא את הדף, אתה תשלח רוצחים ל... למה הוא חייב לרצוח אותו במקסיקו? כי הוא חייב להשמיד. הנקודה היא פה, זה, לכן, אתה, אל תישאר רק במה שאנחנו עומדים, הסכנה שאנחנו עומדים מולה, זה לא שחבר שקרנים משתלטים על מחלקות באוניברסיטה, שזו סכנה גדולה מאוד. זה, ההיגיון של ההשתלטות השקר הזה, הוא מרחיק הרבה יותר, הרבה לכת מלשקר. האקדמיה לא תשמור על חופש הדעה. לא, בוודאי, היא כבר עכשיו לא שומרת. תשמע, אתה באמת חושב שזה קל היה לאקדמאי במדינת ישראל דהיום לתמוך ברפורמה המשפטית? יש לי ניסיון מסוים. גם לי יש ניסיון מסוים, נכון? נכון? וזה שאנחנו יש לנו ניסיון בזה, אתה מכיר את תופעת האנוסים, כבר עכשיו אין חופש מחשבה באוניברסיטאות, אין חופש מחשבה באוניברסיטאות הישראליות, פשוט ולעניין. כשם שלא תהיה חופש דעה במדיה, אם אנחנו נאפשר לרוח הזאת להשתלט גם על המדיה, ואנחנו רואים באיזה קלות אותו שמאל שמשתלט על האקדמיה, באיזה קלות הוא מוכן לסגור את אמצעי הביטוי, שהוא לא שולט בהם, ואז כמובן הוא טוען, הוא מצטט את מירי רגב, שאומרת מה אנחנו צריכים את רשות השידור, אנחנו לא שולטים בה, בניצחון כאילו הימין הוא זה שמדכא את חופש הדעה, כמובן שמאשימים את הימין בדברים האלה גם בתוך האוניברסיטה. תראה, השמאל, אנחנו דיברנו קודם, אני לא זוכר אם זה עכשיו, בשיחה הזאת או בשיחה שלא הקלטנו, אחרת, על השאלה למה השמאל שולט, השמאל במובן הרחב של המילה, למה הוא שולט ב... באקדמיה. בעיקר מפני שאין לו זירות אחרות, אידיאולוגיות בכלל, אין לו קרקע אחרת, אין לו קרקע אחרת לפעולה. זה נשמע שהוא קטן וחלש. לא, דרך האקדמיה ודרך העיתונות יש לו השפעה, לא, זה נותן לו הרבה מאוד כוח, זה מעצים אותו. אקדמיה, עיתונות, מערכת המשפט, בירוקרטיה, צמרת הצבא. זה כשאתה מדבר במובן, כן, זה השמאל הישראלי, במובן של השמאל הישראלי, אבל בארצות הברית זה לא ככה. בארצות הברית, השמאל הרדיקלי בארצות הברית הוא בעיקר שולט באקדמיה. אני לא חושב, יכול להיות שאנחנו מסמנים להם את הכיוון שיקרה להם גם כן, אני לא יודע. אבל זה מתחיל, לפחות מהזווית האישית שלי, כי אני מכיר יותר טוב, אני חוויתי בשנותיי הבוגרים, חייתי בתוך האוניברסיטה. אבל האקדמיה היא, אתה יודע, רודי דוצ'קה, המרקסיסט הגרמני, דיבר על כך שהמצעד, על המצעד הארוך דרך המוסדות. כן. האקדמיה מאפשרת אחר כך להגיע לפקידות הגבוהה, לעורכי הדין נכון, באקדמיה, נכון. העיתונאים מוצבים על ידי האקדמיה, וכך, ובסוף הפוליטיקה, ואתה רואה איך סטודנט רדיקלי בשם ברק אובמה בסוף מגיע לכך שתהיה לו השפעה עצומה, אז באקדמיה אין לזלזל. ובנימה פסימית זו, אנחנו פסימית בינתיים, שמאוד קשה להילחם בזה, כי יש מנגנון של קביעות שממשיך את הסקלרוזה
שכבר יש באקדמיה, ומאוד קשה להביא את זה אחרות. בדברים שלך היה תמון הסוד של השינוי. הציבור לא יוכל לסבול את זה הרבה מאוד זמן. אבי ברלי, תודה רבה לך על חפירותיך, ואנחנו נוסיף ונחפור בפרקים הבאים. תודה גם לכם. עד לבאר הבאה. עד לבאר הבאה. אל תשכחו אותנו. אבי בראלי וגדי טאוב חופרים.